פעם אמר הרב שבדרון עליו השלום, הוא אומר, איוב, שם כתוב ששלושה יועצים היו לפרעה. מי היו שלושת היועצים של פרעה? היה איוב, היה יתרו, והיה בלעם הרשע. שלושה יועצים היו לו. עכשיו, כל עצה וכל עניין היה מתייעץ איתם. הגיע לעצה של כל הבן הילוד, היורת השליחו וכל הבת החיוד. מי הביא את העצה הזאת? בלעם הרשע, עם השם הרשע הזה. כך הוא יעץ. יתרו שמע את הגזרה, ברח. אמר, אני לא מסוגל לשמוע דברים כאלה, הוא ברח. לא ישמעו לי במילא. איוב שתק. חז"ל אומרים שלושתם, הקדוש ברוך הוא טיפל בהם אחד אחד. איוב ששתק, נידון בייסורים. יתרו שברח, עלה לגדולה, זכה להיות חותנו של משה רבנו. ובלעם שיעץ, נדקר בחרב שנאמר, ואת בלעם בן בואו הרגו בחרב. יופי. שואל הרב נפלא, תגיד לי ידידי, אני לא מבין. למה, למה, למה? מה קשור שמגיע לאיוב ייסורים? איזה מידה כנגד מידה? הרי כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא הם מידה כנגד מידה. בגלל שהוא שתק, יהיה לו ייסורים. מה אתה רוצה? גם אם הוא ידבר, הרי פרעה לא ישמע כלום. פרעה שונא ישראל. בלעם יועץ גדול. אז הוא שתק. מה אתה רוצה ממנו? מה קשור לתת לו ייסורים? איפה מידה כנגד מידה פה? הוא מסביר את זה במשל נפלא. הוא אומר, בן אדם אחד נכנס בר מינן שלא יתלו לא עליכם ולא על אף אחד בישראל, ואת חולים. שם שוכבים אנשים נאנקים בצרתם, בחוליים בר מינן, שמיתן לכולם רפואה שלמה. הוא נכנס שם לאחד המחלקות, הוא רואה איזה אחד בר מינן עם איזה מחלה נוראה, עם כאבים איומים, צועק לשמיים. איי! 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 אני לא יכול, איי! אז הוא ניגש אליו, הוא אומר, למה אתה צועק? מה, אתה אשם שאתה חולה? אתה לא אשם. מה אתה צועק? אתה בא בית המוח, השם לא השם, שכואב צועקים, אז השם, לא השם, כואב צועקים. אמר הרב נפלא, איוב, נכון שאתה לא יכול לעשות כלום ולא ישמעו לך, אבל לפחות תצעק. תראה שכואב לך. לא כואב לך? שורכים להרוג את עם ישראל? אני כבר אדאג שיקב לך. אתה תקבל איסורים כאלה, אתה תצעק עד השמיים. זאת אומרת, רבותיי, מי שלא צועק ויכול לצעוק, זה עוון. למה לא צעקת?